אז אני חושבת שאנחנו נמשיך בדיוק באותו הכיוון. ואני רוצה לפנות אליך, דוקטור יהודה יפרח, כי אתה גם איש משפט וגם איש הלכה וגם עיתונאי, ולפעמים אפילו גם תחקירן. ואני רוצה לשאול אותך איך אתה רואה באמת את הקשר הזה שבין חשיבותה של עיתונאות התחקירים שאתה בעצמך חווה אותה, לבין גוף החשיבה ההלכתית בנוגע לאותו לשון הרע לצורך, אותו חריג של החפץ חיים לאפשרות לספר אמת פוגענית, תצמצם פה לזה פעם. קודם כל, הערה אחת, אני חושב שעצם העובדה שהכנס הזה עוסק בשני פסקי דין, בפסק הדין בסיפור של רם פרוסט, שכבר עוסקה בקודם. בפסק הדין של יאללה דיין. אז זה כבר אגב על הרשת יומיים אחרי פסק הדין של בית הפסקה. אז רגע, אז אני אומר, זה מאוד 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 בעייתי. בעיניי אין בכלל מה לשרות ביניהם. רם פרוסט, אני לפני שכתבתי את הכתבה על פסק הדין הזה, כתבתי אותה ממש באותו יום, אבל כבר לפני כן היה לי את הספר והענשתי את עצמי. וטרחתי לקרוא אותו מתחילה באטום, ואחרי זה קראתי את כל פסק הדין, והספר הזה, דרך אגב, אני קיבלתי עליו פולו-אפ אחר לחלוטין. יש לי במוסף צדק, המוסף שאותו אני עורך, המוסף המשפטי של מקור ראשון, יש לנו מדור של דין בינלאומי, ואני מקבל בדרך כלל משהו כמו 20 הצעות, בוחר מתוכם 3. לפני מספר שבועות קיבלתי אחת ההצעות על תושב סן דייגו, שנשלח ל-18 שנה בכלא, על הפעלת אתר שנקרא פורנו נקמה. וזה בעצם אתר שבו הוא נתן לבני זוג נבגדים להעלות תמונות חושפניות של בני זוגם, שנטשו אותם, של האקסים שלהם, והעלה את זה, וקיבל 18 שנים בכלא, וגם איזשהו עונש, גם כנס כספי מאוד מאוד גבוה, והסיפור של רם פרוסט לא שונה, באמת לא שונה. מי שיקרא את הספר מתחילה באטום, נמצא אצלי בבית, ויקרא את פסק הדין. פסק הדין לכאורה מדבר על חופש ביטוי, זה לא רלוונטי בכלל, כל הסוגיה של חופש ביטוי לא רלוונטי לרם פרוסט, זה מין איזה גיבנת כזאת שעלתה בגלל, אני חושב שכל ההדת, כל הבאז התקשורתי לא היה מתעורר אם זה לא היה מדובר בשופט סולברג, אבל זה כבר פוליטיקה משפטית וזה לא קשור למשפט, זה נושא אחר לחלוטין שלא קשור בכלל לחופש הביטוי. עוד הערה קטנה לפני שאני אכנס למשפט העברי, אני חושב שדווקא פסק הדין הנוסף בערעור של אילנה דיין הוא מאוד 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 דרמטי. בעיניי אילנה דיין הפסידה בפסק הדין הנוסף. טכנית, הם לא חייבו אותה בתשלום כי זו אילנה דיין ואי אפשר, אבל מהותית, בקטגוריות שהשופט גרוניס קבע, למעשה היא הופסה לחלוטין. כלומר, פסק הדין פחות או יותר בא ואומר, לא נהגת לפי אתיקה עיתונאית, התחקיר הזה היה למטה מכל ביקורת, לא עמד בסטנדרטים שאת בעצמך מצהירה עליהם, אבל זאת אילנה דיין. ובסדר, כאילו, אני חושב שעצם העובדה שבסוף השופט גרוניס ושופטי הרוב בפסק הדין קבעו, תקבעו את הקביעה, היא עובדה חשובה. עכשיו באמת נדבר על הנושא של התחקירים. תראו, הגנה על תחקירים זה ערך שאי אפשר להמעיט בחשיבות שלו. אי אפשר לזלזל בחשיבות שלו. עריכת תחקיר עיתונאי זה סיוט. אני משתמש במילה הזו. ובכל התחקירים שאני עשיתי, כל תחקיר זה מלחמת עולם. אפילו תחקירים, כמו התחקיר שפורסם בסוף שבוע האחרון על הרב ריסקין, זה מלחמת עולם שלא נגמרת מול אינסוף גורמים, מול בעלי ממון ובעלי הון ולוביסטים ולחצים כאלו ולחצים אחרים. אני לפני אחת הכתבות שפרסמתי לפני 3 שנים, יושב ראש הכנסת התקשר לעורך הראשי ודרש לפטר אותי, וחבר כנסת אחרת התקשר לעורך הראשי, ואיזשהו לוביסט של חברה גדולה מתקשר ומפעילים לחצים ואיומים, ואנחנו לא נפרסם אצלכם. ולפני כתבה תמימה על חיל, קיבלנו כאילו מכתבים למערכת ואין סוף דברים, יש לחצים איומים שכל תחקירן עומד מולם, ולהוציא תחקיר זה 7 מדורי גיהנום. והתחקירים הללו שיש להם, יש להם ערך ציבורי עצום, אנחנו צריכים לעשות כל מאמץ לתת כלים לעיתונאי ההגון להוציא אותם. זה ערך עצום, כי בסופו של דבר התחקירים הללו הם למעשה, הם מה שמאפשרים הם את ער האוויר הציבורי. הם מה שמאפשרים באמת בסוף מנהל תקין, בתואר מידות אצל נבחרי הציבור, וגם איזשהו מורה של מלכות, שאלמלא מורה שאיש את רוח חיים לא הוא, אז חלק מורה של מלכות זה גם התחקיר העיתונאי. עכשיו, כשאני ניגש לעבודת התחקיר מתוך אוריינטציה יהודית, הלכתית גם, ואני שואל את עצמי, איפה בסוף אני, מצד אחד יש לי את הקוד האתי, את הקוד העיתונאי, שהשופטת דורנר העלתה, הוא חשוב מאוד, הוא נמצא אצלי במשרד, ומצד שני יש לי באמת שאלה גם את השאלה ההלכתית.
אז השאלה הזאת מכניסה אותי למלכוד. ואני רוצה לתאר לכם ככה, לתת לכם סיפור שתאר לכם את המלכוד. זה סיפור שלא סיפרתי עליו בפורום ציבורי, אני מקווה שאני לא אחטוף על זה שאני אספר אותו. ואנחנו יודעים שהמשפט העברי מדבר על מה שהשופט דורנר תיארה כעניין הציבור. למעשה, לשון הרע צריך להיות לצורך, ובתוך הקטגוריות של חפץ חיים, זו אחת הקטגוריה המרכזית, היא קטגוריה שלשון הרע צריך להיות לצורך, אבל יש עוד נקודה מעניינת. החפץ חיים, יש לו עוד סעיף מעניין. הוא אומר, מותר לך לספר ללשון הרע כאשר אתה רואה איזושהי עוולה, או אתה רואה איזשהו לשון הרע לצורך, מותר לך לספר כאשר רק בתור המוצא האחרון. כלומר, רק כאשר אתה לא יכול לפתור את הבעיה באמצעים אחרים. אם יש לך אפשרות אחרות לפתור בעיה חברותית מסוימת, ואתה למנם לפתור אותם, אתה הולך לספר את הסיפור ולהוציא את קלונו של פלוני, אתה חטאת. אתה עשית כאן מעשה שהוא פסול, שהוא לא פסול אתית, פסול הלכתית. אתה צריך לנקוט בלשון הרע רק למוצא האחרון. עכשיו, בתור עיתונאי, האינטואיציה שלי בדיוק הפוכה. כי פרסום התחקיר זה הצעד הראשון, זה לא הצעד האחרון. זה נכון שאני פונה אליו, אני לא, במושא התחקיר, פונה אליו ב-48 שעות לפני, במחמיר, ולפעמים שבוע לפני, בתחקירים מרגישים בשביל לקבל תגובה, אבל בסופו של דבר זה הצעד הראשון. אז מה אני עושה עם דבר כזה? ופעם אחת ניסיתי את זה. מעשה שהיה כך היה. קיבלתי טלפון וקיבלתי מייל, ומישהו אומר לי, תשמע... זה מעשה בדוקו אקטיבי. הוא אומר לי, תשמע, יש כאן, מישהו אומר לי, תשמע, בית הדין של נציבות המדינה, נציבות שירות המדינה, בית הדין הוציא פסק דין שהוא זיקה רב מהטרדה מינית. וזה נורא מעניין, כי היום יש אמבוש, כך אומר לי הדובר האנונימי בטלפון, אומר לי, תשמע, היום יש אמבוש נגד גברים, יש אמבוש נגד רבנים, והנה מראים שמי שהתלוננה בכל התלונות היו תלונות שווא, וזה מאוד מעניין לחשוף את זה ולהראות איך רודפים גברים וכו' וכו' וכו', והדובר היה מאוד מאוד ככה נמרץ. אמרתי לו, שלח לי פסק הדין, הוא שולח לי פסק הדין, ואני רואה באמת, פסק דין מעניין, על רב קהילה מכובד מהצפון, שהוא גם רב של מוסד גדול, שטבעה אותו אישה צעירה על הטרדות מיניות לכאורה שנעשו, והשופטים בוחנים את הראיות ובסוף מגיעים למסקנה שלא דובים ולא יער. אז אני מכין כתבה על הסיפור הזה, ורגע לפני מין איזו תחושה כזאת שבוא נבדוק עוד קצת. אני מראים כמה טלפונים לאנשים שמתעסקים בנושא הזה, ואומרים לי, וואי, על איזה טיפת פנדורה עלית. בוא, לפני שאתה פרסם, בוא. אני מגיע, אומרים לי, תשמע, אנחנו רוצים להפגיש אותך. יש איזה שתי נשים, אחת הסכימה להתראיין, אחת מסכימה לדבר, אחת עוד לא, אולי כן, אולי לא, בוא תדבר. אני יושב בשעה וחצי של רון עם אישה, אני מאוד מאוד קשה להוציא דמעות, אבל יצאו לי דמעות יבשות מהסיפור שלה. זו אישה שעברה ממנו ייסורי גיהנום והתעללויות והכל, היא שנים לא הייתה מוכנה לחשוף את זה, כי לא רוצה לפרק את המשפחה, ואחרי זה ממנה אני מגיע לעוד שם ולעוד שם ולעוד שם, ואני מתחיל להבין שמדובר כאן בשור מועד ברשות הרבים, לא פחות. ובמקרה, אותו סיפור שהגיע לבית המשפט, זה היה סיפור שהוא באמת, מתוך כל הסיפורים שלו, זה היה הסיפור היחיד שבו באמת לא היה שום בסיס פלילי, אבל היה שם סיפורים קשים מאוד אחרים, ואני מתחיל לעבוד על כתבה, ובסוף זה יוצאת כתבה גדולה מאוד, תחת הכותרת יצא הרע, וכתבה שעושה הד ובלגן, ועושה רעש גם בתוך המגזר של אותו רב, בתוך הקהילה שלו והכל, ויצאה כתבה, וכמובן הוא לא רצה להגיב, חולפת שנה, שנה וחצי בערך מאז פרסום הכתבה, ואז אני אקבל טלפון, אומרים לי, תשמע, אותו בחור שכתבת עליו, הוא לא מפסיק. הוא לא מפסיק, יש עוד סיפורים. אומרים לי, בוא תראה מישהי מתושבת קריית שמונה, שגם היא כאילו מצאת עצמה במיטתו ונזרקה אחרי כמה זמן. אז אני מראיין אותה, ואני רואה שהוא לא מפסיק. אז אמרתי, טוב, פולו. האיש לא מפסיק, פולאפ, וגם עכשיו, לא רק פולאפ, אני גם מרים טלפונים לכל מיני גורמים שיכולים לטפל בו. אני אשלח להם את הכתבה והכל בזה. אני עובד על כתבת פולאפ, ופתאום אני מקבל טלפון מעורך דין מסוים, אומר לי, תשמע, עורך דין מפורסם, אומר לי, אני נמצא עכשיו בקפריסין. אני מתחנן אליך, אני לא אומר לך לא לפרסם את הכתבה, תפרסם, רק תמתין 24 שעות, אני בא מקפריסין בטיסה הראשונה, ואני רוצה לשבת איתך ולדבר איתך במשרד. דקה אחרי זה טלפון מאיש תקשורת בכיר, אומר לי, תשמע, תפרסם את הכתבה, תחכה 24 שעות, אני מגיע עם עורך הדין, אנחנו נשב איתך במשרד. טוב, לחכות 24 שעות, אולי יש להם משהו מאוד משמעותי להגיד. לחכות, תמיד אפשר לחכות. עוברים 24 שעות, והעורך דין מקפריסין והבחור השני, באמת הם מתייצבים במשרד. ואומרים לי, תשמע, האיש הזה יש לו 11 ילדים.
יש לו שני ילדים שהתארסו. אשתו, בעקבות הכתבה הקודמת, ניסתה להתאבד. שני ילדים שהתארסו, אם עכשיו מתפרסם עוד כתבה, האירוסים מבוטלים, ושני הילדים הללו, הם נרסים להם החיים. גם ככה המשפחה במצב היום ונורא. אמרתי להם, תשמעו, אבל יש כאן גם נפגעות. אתם דואגים לילדים, אני דואג לנפגעות. מה קורה עם הנפגעות? אמרו לי, תשמע, תחכה עוד 24 שעות, אנחנו רוצים להביא לך את הרב הכי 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 חשוב בתוך אותו מגזר, בתוך אותה קהילה, ובוא, לא אומרים לך לא לפרסם, בוא תשמע את הכל, ואחרי תשמע, תחליט מה לעשות. אז אומרים, אולי אתה תיסע לצפון לפגוש את הרב הזה? אמרתי להם, לא, אני פה, אני עובד בירושלים, הרב מגיע למחרת עם כל הפמליה, ותשיב במשרד, והרב אומר לי, תשמע. הוא מתחיל בתך להתווכח איתי, הוא אומר לי, מאיפה שמעת? שמעת עדות אישה? האם אתה מקבל עדות אישה? אז אמרתי לו, כבוד הרב, אם אנחנו באים לדון על זה, אז אני, אין בעיה, אני אפרסם, כבוד הרב יכתוב. בסדר? כבוד הרב יכתוב שבתגובה של דעתו אי אפשר לקבל עדות אישה, וכך נסיים. אם הרב רוצה לדבר על זה, אז באמת אפשר, כדאי שנסגור את הדיון והכתבה יוצאת לדרך. לא, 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 לא. ואז אומרת, תשמע, אתה, מה אתה רוצה? אתה רוצה להרוס את החיים? לא. יש כאן סיפור, יש כאן תורת ציבורית, ויש כאן נזק מתמשך. ואז הוא גלגל לפתחי דילמה. הוא אומר לי, אם אני ערב, אותו רב, עם העורך דין, וזה השם שלו שם, אם אני ערב אישית, שהאיש הזה לעולם לא יפגע יותר באף אחת. אמרתי לו, איך הרב יכול להתערב? הרי הרב נמצא שם, הוא עדיין עושה ועשה, ואולי גם יעשה. הוא אומר לי, תשמע, אני ערב שאני פוגש אותו כל שבוע, הוא ילך לפסיכיאטר, יקבל טיפול, ואני אצלם את הקבלות, והוא יפסיק, מסתבר שאותו בן אדם היה גם מחתן, היה גם מרצה לנשים, ואחרי זה היו מגיעות אליו לייעוץ, ומצא את עצמם בייעוץ מסוג אחר, וגם הוא היה מסיא זוגות, ואיכשהו הוא היה נותן הדרכת קלות לנשים. זה הרב הראשון שנותן הדרכת קלות לנשים, לא שמעתי סיפור כזה בחיים. אז הוא גם יפסיק לתת הדרכת קלות, ויפסיק לתת שיעורים לנשים, ואני חותם לך על הדבר הזה שהוא, וברגע שהוא... מהסעיף אחד... אתה גם נתן הדרכה לנשים? מה? מי נתן? אותו בן אדם נתן הדרכת קלות לנשים, זה משהו ש... זה משהו הזוי. תיארת אגב, אחד התיקים הקשים שהתגלגלו אלינו, היה יהודי שהיה הציג את עצמו כמדריך קלות, היה בציבור החרדי, היה ניגש, אתה מכיר את הסיפור נובן, היה ניגש לבנות תמימות, שזה אתה ניסו, ועושה בהם מעשים נוראים. עד שיום אחד הגיע הבעל באמצע, אומר, מה זה? אומר, זה מדריך קלות. קיצור, הוא אותו, הוא ברח על נפשו, הרבנים הסגירו אותו, ובמחוזי הוא קיבל 28 שנות מאסר, ודחינו את הערעור. הוא הרס את החיים לבנות האלה. הוא הרס. עכשיו, הם שמו את ה... יש לי, עברו שתי דקות. טוב, אז אני אשאיר אותם במתח. יכול. רגע, בסיום הבא. לקחתי לו דקה. בקיצור, הם אומרים לי, תשמע, ואז הם מתחילים לנהלתי דיון, וזה אמרתם, תראו, אני לא פרקליטות, אני לא מנהל אתכם עסקת טיעון. הם אמרו, אולי שהוא כן יחתן, אבל שלא עשה הדרכות. אמרתם, תראו, כל מגע שלו עם אישה לא נגמר טוב. עם אישה שזה לא ישתם. עכשיו, אמרתם, ואז אני הייתי בדילמה, אמרתם, תראו, אני לא פרקליטות, אני בסך הכל עיתונאי, אני לא מוסמך לעשות אתכם מסע ומתן, אני לא מוסמך לתת לכם שום דבר, תמורת שום דבר, אני בסך הכל עיתונאי. אני, התפקיד שלי זה לתת, לספר לציבור את מה שקרה. אבל הייתה לי, אמרתי להם, אני רוצה לחשוב על זה, הייתה לי דילמה גדולה. יש לי כדור אחרון בקנה, התחקיר הזה. האיש הזה כבר קיבל כתבה והיא לא הועילה. הם באים ואומרים, יש לו עכשיו את החרב של הכתבה, יש לו עכשיו שלושה בכירים בגזרתו, שלושה בכירים בקהילה שלו, שיושבים עליו, עורך דין בכיר, ועיתונאי בכיר, ורב בכיר, שלושתם משגיחים עליו בכל צעד ושעד, ואומרים לו, אם אתה תסתה בתנאים שהעמדנו לך, מתפרסמת כתבה, הילדים שלך מחוסלים, ואשתך בניסיון ההתאבדות הבא, אולי גם תצליח. ולי הייתה דילמה גדולה מאוד, האם אני, מחובתי, בכל זאת, לפרסם את הפולו-אפ, ומבחינתי, ומה שיקרה יקרה, אני עשיתי את חובתי עשיתי, או שאולי, יש לי כאן, אני חושב על האסטרטגיה של החפץ חיים, אולי יש לי כאן אפשרות להציל את הנשים הללו, כי יש לי כאן, כי ברגע שהריתי את הכדור האחרון, אין עוד כדור. ואם לא הריתי את הכדור האחרון, אז אולי יש לי איזשהו סוג של התא. זאת הייתה הדילמה, ונגמרו השתי דקות שלי. אבל מה נגמר בסוף?